שלום לכם חברים, היום אני רוצה לספר לכם על משהו אדיר לחלוטין. אני בתור אחד שלא מצחצח שיניים כי זה מחדיר כימיקלים לגוף, אתם יודעים, אומרים לכם יש כדורים מסוימים שלא תדעו מצרות, אומרים לכם לשים אותם מתחת ללשון כי שם יש הרבה כלי דם שמסוגלים לספוג. אני לא רוצה להחדיר כימיקלים לגוף, לא משחות שיניים ולא סבונים ולא שום כימיקל שהוא. אז אני מצאתי את הדרך הטבעית להתמודד, וזה אומר שבתור סבונים אני משתמש בלימון. עם לימון מנקים בזה את הגוף, ולפה מצאתי שיש פירות שהם פשוט מאוד מצפים את השיניים בשכבה מסוימת שמגנה על השיניים. הפירות האלו הם, מצאתי שהם בכל עונות השנה. אז יש לנו תפוח צהוב, נראה לכם תפוח צהוב, אוקיי? רצוי לוודא שניתן לבצוע אותו ככה בקלות, ונקטרינה ואפרסק. נקטרינה ואפרסק הם נראים פחות או יותר אותו דבר, פשוט מאוד הנקטרינה היא יותר חלקה והאפרסק הוא יותר סעיר כזה. הפירות האלו, אפילו אם יש לכם כאבים, ממש כאבים בשיניים, אוקיי, יש לכם חורים עם כאבים בשיניים, אתם אוכלים אפרסק, נקטרינה או תפוח על המקום, וזה פשוט מאוד מעביר את הכאב באופן מיידי. מניסיון, ייתכן שאתם תצטרכו לאכול כל כמה דקות את הפירות האלו. תוודאו שאתם לא אוכלים מתוקים אחרים, סוכרים או דברים שהם לא טבעיים. וזהו, חברים, הפירות האלו פשוט מאוד יתקנו לכם את המערכת השיניים בפה. קלמנטינה או תפוז, אגב, תפוז ממש עושה פעולה הפוכה, הוא מוריד שכבה מהשיניים, תפוז. אז תיזהרו, תפוז יכול לעשות לכם כאבים בשיניים. הפירות האלו, אני קניתי מהם 10 מכל אחד, בגלל שממש כואב לי לפעמים בתדירות גבוהה. עכשיו, הכאבים האלו נבעו בגלל שאכלתי 2 קילו תמרים ביום. זה כמובן מטורפות, אני פשוט מאוד ניתי מחול לזה, זה מתוק, זה טעים, תמרים עם אגוזים. יצאתי מזה ברוך השם, אבל אכלתי כמויות מאוד מאוד גדולות של תמרים, ונהיה לי חורים בשיניים, תמרים יבשים זה היה. אז שימו לב חברים, פרי יבש הוא כבר לא פרי, אוקיי? אל תיפלו בפח הזה. אני אוכל פירות והם מתוקים, והם פשוט מאוד מתקנים, לא רק שזה לא עושה כאבים בשיניים, הם עוד עושים תיקון שאם יש כאבים בשיניים זה אפילו כבר לא יכאב לכם, וזה פועל באופן מיידי, לפחות אצלי זה פעל באופן מיידי. אני יכול להגיד לכם שיש לי חורים בשיניים, וזה היה מתקופות שהייתי אוכל סוכרים ושוקולדים ושוטה שלא תדעו מצרות משקאות מתוקים, ונשאר לי מזה צלקות שאני לא הולך לטפל בהם ברופא שיניים. יש לנו פירות טבעיים, ונקבל את התיקון ואת הרפואה שלנו באופן הטבעי. אני אמשיך כמובן לעקוב אחרי הדברים האלו, ואם יהיה שינויים חס ושלום בעתיד אני אשתף אתכם. אני מקווה לא להגיע למצב של טיפול שיניים, אבל אם יהיה חס ושלום איזשהו שינוי אני כנראה יעדכן אתכם. אפרסק, נקטרינה ותפוח צהוב מעביר את הכאב שיניים במקום באופן מיידי. אני, אם אני עושה טעויות הם נשארים אצלי, אבל לפחות יש לי דרך טבעית בשיניים, לפחות זה נשאר, אבל יש לי דרך טבעית להתמודד איתם, וזה העונג שלי. אם לא הייתי נופל בזה, אוכל כמויות של מתוקים של תמרים שהם יבשים, זה לא פרי טרי, לא הייתי יודע לתת לכם את הטיפ הזה שהם כואב השיניים. במקום לחפש, אני שמעתי פעם אנשים שחיפשו לקחת ציפורן, אני לא יודע אם אתם מכירים ציפורן, זה סוג של תבלין שיש לו ראש כזה, והם היו מפוצצים אותו ושמים אותו שם כדי שזה ירדים את המקום. היו מנסים לעשות כל מיני דברים. חברים, פשוט מאוד אוכלים נכון, זה גם מתקן את הכאבים. דרך אגב, אני אגיד לכם, אם היה לכם אפטה, אתם יודעים מה זה אפטה? זה כתם לבן כזה בעור שכשנוגעים בו זה כואב.
אפטה, אם אוכלים חסה, זה פשוט מאוד מתקן את הנושא הזה. אוכלים את החסה רק את הירוק שלה, בלי הלבן של החסה, ומרגישים הקלה גם כן די מהר. החסה שלמה, אוכלים חסה שלמה. תוודאו שאתם אוכלים את החסה הזאת שהיא מתלפפת סביב עצמה. יש חסה שהיא רק ככה, והיא לא מתלפפת על עצמה, ויש חסות שממש מתלפפים סביב עצמה. תוודאו שאתם לוקחים את החסה שמתלפפת סביב עצמה, כי סך הכל לכל הפירות יש להם מכנה משותף, שיש להם חתך של עיגול. עיגול, לא משנה איפה אתה חותך אותו, יוצא לך עיגול. גם בננה, אם תחתכו, יצא לכם עיגול. עיגול אחיד, בסיסי. אז אני למדתי ש... גם בקלמנטינה יש לך בפנים פלחים פלחים, והם עשויים משתי רקמות. אז הבנתי שאגב, אם אוכלים קלמנטינה היא נלעסת, הרקמה השנייה הזאת היא עסקיתית, עסקית, לפחות בקלמנטינות החדשות שיש עכשיו היא נלעסת והיא נהיית נוזל חלק מהפרי, ולכן הבנתי שאני יכול לאכול את העסקיות האלו. זה מה שקורה עכשיו, אם אני אגלה בעתיד שקלמנטינות האלו עברו איזה שהם הנדסה גנטית או משהו, אז אי אפשר ללמוד מהם. אז איך למדתי על החסה? הקלמנטינה היא נראית פלחים בפנים, וניתן להפריד אותה. כשאתה חותך אתה מקבל באמת חתך אחיד, אבל ניתן להפריד אותה. זה מזכיר לך קצת לאט לאט את התחום של העלים. קרוב הוא מלא עלים, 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 שנותנים לך צורה, גם כן חתך עגול, אבל הם עלים דבוקים אחד על השני. מזכיר לי את הקלמנטינה, פשוט מאוד הם יותר צורה של עלה. אבל מה שמיוחד בפירות האלו שגם להם יש קליפה. העלים הכי חיצוניים של הקרוב, העלים הכי חיצוניים של החסה, הם אמורים להיות בגוון אחר, והם למעשה הקליפה של הפרי הזה. ולכן אני עדיין חושב שצריך, אפשר לאכול חסה וקרוב, וחסה פשוט מאוד מתקן את התחום של האפטות. אין דברים כאלה. תוך זמן מאוד קצר רואים הטבה, ותוך יומיים שלוש נעלם לגמרי לחלוטין. אז אלו היו מספר טיפים לגבי טיפול בפה. שוב פעם, אם אהבתם תנו לייק, ודאו שאתם רשומים לערוץ. נתראה בסרטונים הבאים. יאללה ביי.